באתי להכיר את האוהדים של הפועל חדרה! אתם רואים אוהד חדרה, אני רואה... בן של זונה. אז אתה אוהד הפועל חדרה. עם מי באת למשחק? עם אמא. מה, אתה מסכן? תגיד לי. אני אתמול בערב ראיתי חדרה, אמרתי, אני אוהד שלהם. אתם רואים אוהד מעורר, אני רואה... דרוזי פלופ. אני, ברוך השם, לא מחדרה. מאיפה? ממקום פחות מסרטן. תבוא אלינו, העיר מתפתחת. מה זה, וגם הגידול. אז אתה באמת שחקן עבר? והיום מה? מנהל מחוז בגט טקסי. אתם רואים אוהד צעיר של חדרה, אני רואה... הבן החדרתי של ראובן עטר. כמה זמן אתה אוהד חדרה? 41 שנה בבן שלי. סבא שלי שיחק בקבוצה הזאת ב-1936. מה זה, עבודת שורשים? תגיד לי. אתם רואים אוהד ותיק של חדרה, אני רואה הולוגרמה של מאיר איינשטיין. אתה סגן ראש העיר. כן, חדרתים הם אנשים חמים שכיף להם. ואוהבים להתאבד. אתם רואים אוהד את חדרה, אני רואה יועצת שכבה. האם מדובר בבן של אייל גולן או בערובה הודית? בדרך מי יורד בערובות? בישראל? סנטה קלאוס חולצה אפורה. אמא, זה לא נכון. הלכתי להגיד שלום לזוכה של האח הגדול ובאתי למשחק. יש לך עבודה? לא. הבן זונה, תוציא אמא שלה מסטנטה. אתה תהיה ב-8200. למה? זה, מה?